פגוע אתמול, רון בלישי שלום, מיד תצטרף אליו גם. אתה רוצה במשפט אולי לתת לנו את השורה התחתונה שלך על מה שקורה בימים האחרונים? כן, שהגדה יהודה ושומרון עברה כרגע לראש סדר העדיפויות של המיידי של צה"ל. לא שאיראן הלכה לישון, ברור. אבל כרגע יהודה ושומרון, כן, יהודה ושומרון, מפני שהתחושה היא שאנחנו במצב של touch and go, אנחנו יכולים לגלוש או לפה או לחזור למצב. אוקיי, יש לנו כמובן גם אלוף במיל יצחק בריק, שעוד מעט נדבר איתו, אבל גם אילן לוטן, לשעבר בכיר בשב"כ, בוקר טוב אילן. אני רוצה לדבר עם שניכם, גם רון, גם אילן. מה קורה בגזרה הזאת של היוש? ראינו בחודש וחצי, חודשיים האחרונים, את הגזרה הזאת מתחממת, ועם הרבה מזל לא היו הרוגים, אבל ראינו הרבה אירועי ירי, הרבה מעצרים. לא, אני אומר, היו אירועים שהיה בהם גם המזל לשחק תפקיד, גם אתמול. הרבה מזל באירוע הזה בסופו של דבר. זה לא מזל. לא? זה שלומיאל, סליחה שאני... זה שלומיאליות של המבצעים. הם... אומרים פיגוע מורכב, ובאמת זה נראה כיצירתי, אבל זה נראה כמו עבודה של חובבנים יצירתיים. זה לא פיגוע. אולי אילן יסכים איתי שחמאס או ג'יהאד יוציאו בצורה מאורגנת. יכול להיות, אבל בוא נגיד את האמת, זה יכול להיגמר גם בהרוגים הדבר הזה. זה יכול היה להיגמר, תמיד זה יכול להיגמר בהרוגים. אבל זה לא עניין של מזל. גם העניין הוא שלא היו יותר הרוגים במזל. זה הודות לסיכולים, השבק מסכל. היו 200 סיכולים רק השנה, נכון אילן? של פיגועי ירי בלבד. של פיגועי ירי בלבד, שזה כשלעצמו אומר משהו על מה שקורה בשטח. אבל השימוש הזה במונח הודות למזל, לא, יש לנו... יופי של שבק ויופי של צהל, אבל יש לנו גם קצת מזל, צריך להגיד. מזל אף פעם לא מזיק. כן. בכל תחומי החיים. עד כמה הגזרה הזאת הופכת להיות נפיצה, לפחות בהרגשה שלי, יש תחושה של הסלמה מיום ליום. אני אומר, עוד לא היה איזה פיגוע גדול בגזרה הזאת שאמרנו, הנה, זה הגיע, אבל נראה שזה בדרך. כל הזמן זה מרגיש ככה. תראה, אנחנו מדברים פה באופן כללי על הגדה, אבל צריך להפריד. המיקוד כרגע הוא בצפון השומרון, בדגש על ג'נין ופעתיה או פרווריה. למרות שאנחנו רואים גם פיגועים שיוצאים משכם. נכון. גם שכם הופכת למעוז, נכון? לא, שכם זה צפון הגדה. שכם זה עדיין צפון הגדה. עדיין צפון הגדה, זה כאילו גב העלו. כל מה שמצפון לרמאללה זה כבר אזור השומרון. דרום לירושלים זה יהודה. יהודה בינתיים באופן יחסי שקט. אבל אנחנו רואים שזה לאט לאט מתחיל לזלוג גם דרומה, מאזור ג'נין, לשכן כפי שציינת, לסילואד. עכשיו, חשוב לציין את המספרים. מאז מרץ, אפריל, תחילת מבצע שובר הגלים, 4 חודשים, נעצרו 1,200 פלסטינים שמעורבים חשודים בטרור. תעשו חשבון מתמטי כמה זה ללילה או כמה זה ליום. עכשיו, כל מעצר כזה זה סיכול פיגוע. כפי שציין רון, רק פיגועי ירי סוכלו 200 מתחילת השנה. זה כבר יותר מכל לשנת 2021. עכשיו, סוגיה נוספת, אזור ג'נין, הוא על סף אנרכיה. אפס משילות של הרשות הפלסטינית, התארגנויות מקומיות, מיליציות מקומיות של חמושים. אני אגיד לכם שאני הספקתי קצת לשרת בצבא, דווקא בתקופה ההיא שאריק שרון החליט לעשות סדר בג'נין, אז במבצע חומת מגן. יכול להיות אבל שישראל צריכה להיערך לאירוע כזה שבו... אם הרשות הפלסטינית לא מסוגלת להשתלט על מה שקורה בג'נין, אולי ישראל צריכה לעשות שם סדר? אני לא חושב שאפשר להשוות את התקופה של 2002, חומת מגן, שהיו פיגועי התאבדות כמעט אחת לשבוע, אחת למספר ימים למי שזוכר, למה שקורה היום. אנחנו במציאות אחרת לגמרי, אז היום קוראים לזה שובר גלים, אחר קראו לזה מבצע אחר, התכלית היא אחרת לגמרי. אם נמשיג את זה מעולם הספורט, אז כרגע תפיסת ההפעלה שההגנה הכי טובה היא ההתקפה. כל לילה הפעילות בתוך השטח, הרבה מאוד אירועי ירי כנגד כוחות צהל של שמחתנו ללא נפגעים, מגיעים ממוגנים, מגיעים חזק, לימודים ממוקד, וזה הפעילות שתימשך ככל הנראה בימים, בשבועות, בחודשים הקרובים. אוקיי, אז אמרנו שגם אלוף במילואים יצחק בריק איתנו, שלום אדוני. שלום, שלום. טוב, אני מניח שאתה עוקב, אתה רואה את הפעילות של צהל באזור הזה, מה צריך לעשות עוד, אם בכלל? קודם כל, הפעילות היא מסודרת וטובה. אלא צריך לזכור שעברנו מזריקת בקבוקים ואבנים לירי, וזה מאוד מאוד לא מעודד.
עם כל הפעילות המאוד ענפה שצהל עושה, והוא עושה, וגם השבק, ואני חושב שיש להם הצלחות גדולות. אנחנו עדים לאסקלציה של התהליך. צריך לזכור שהדברים יכולים להתרחב. צריך לזכור שהיום בתוך יהודה ושומרון יש אלפי אנשי תנזים, אמנם ברשות הפלסטינאית, שלא אוהדים אותנו, שמחזיקים נשק בידם. וברגע שתהיה התפוצצות רחבה יותר, וזה יכול להגיע מכל כיוון שהוא, אזי נמצא את עצמנו לא בחוליות קטנות פה ושם, אלא במערכה ממש גדולה שצריך להכניס הרבה צבא להתמודד עם הבעיה הזו. וכשאני מסתכל בסך הכל על מה שקורה סביבנו היום, והבעיות המאוד מורכבות שצהל נמצא לגבי המוכנות למלחמה הרב-זירתית הבאה, אני מאוד לא מעודד. כי מה? כי אתה מרגיש שמה, אנחנו לא מוכנים? לא מוכנים זה במילה קטנה. אני אגיד בשתי מילים, אני רגע שזה מאוד קצר. הרמטכ"ל הבית צריך להתמודד עם בעיות מרכזיות שאם לא יתמודד איתן, אנחנו בסיכום ואיום קיומי. אחת מהן זה הנושא של מוכנות העורף. העורף הולך להיות המרכז של המלחמה הבאה, ודווקא בעורף לא טיפלו. לא הצבא ולא המדינה. שתי ביקורות מאוד קשות של 2019-2020 של מבקר המדינה קובע שהעורף לא מוכן למלחמה. צהל לא הכניס את העורף בכלל לתוכניות רב שנתיות שלו. זה נפל בין הכיסאות והעורף יספוג סדר גודל של 3,000 טילים רקטות מדי יום ממעל 100 אתרי ערס. בתרגיל הרב הלאומי של העורף בני שנה, התסריט של הצבא שרק החיזבאללה כל יום ישגרו 2,500 טילים ורקטות עם 100 טילים. זה דבר אחד, עוד שנייה. הדבר השני זה מוכנות היבשה. אנחנו קיצצנו את היבשה עד דק, אין לנו היום סדק להתמודד עם 5 זירות במקביל, עם חיזבאללה, עם הסורים שהתכנסו לתמונה כשהתכנסו, עם הנושא של אינתיפאדה או לא אינתיפאדה בתוך יהודה שומרון, עם הפרעות של הערבים בתוך מדינת ישראל ועם, ועם החמאס. אנחנו לא רק שקיצצנו צבא היבשה, הצבא המילואים לא מוכן למלחמה. כלומר, היבשת מילואים, שזה מרכז הכובד, לא רק הסדיר, הוא בעצם לא קשיר. Okay. הדבר נוסף בקצר. הנה אני מסיים. הפרטנו את הצבא לדעת. העברנו כמעט את הכל לחברות אזרחיות בהובלת לוגיסטיקה. בנושא תחמושת, דלק, חלקי חילוף מזון לכוחות הלוחמים. העברנו את כל ההחזקה לחברות אזרחיות, ומתוך 1,000 מפעלים חיוניים שצריך לתת את התחזוקה, הלוגיסטיקה והחזקה, רק 40% כשרים. נתון מזעזע, כלומר למצל, אין היום עורף שיהיה מסוגל לתת לו את היכולת okay. להמשיכיות הלחימה. הבנו, אוקיי, אז אני רוצה לשאול גם את שניכם, אלוף בריק בעצם קצת העביר אותנו נושא, אולי לנושא הבא, לרמטכ"ל החדש בעצם. לא, אני... ואני רוצה לשאול אתכם, אלוף בריק אומר, תראו, בכמה דברים, עם כמה דברים קשים הרמטכ"ל הבא, הרצי הלוי אמור להתמודד, אתה מסכים? אלה באמת המשימות החשובות של הרמטכ"ל? לא. אוקיי. לא, אני חושב שמר בריק, עם כל הכבוד שיש לי אליו, ויש, צודק בעניין העורף. העורף, אבל זה לא הצבא. העורף זה הממשלה. אוקיי. ובעניין הצבא, בריק צודק חלקית בעניין המוכנות של יחידות עוצבות המילואים הגדולות. צודק חלקית, מפני שהם לא התאמנו, ולמה הם לא התאמנו? כי לא היה תקציב בזה. אבל בשאר הדברים אני חושב שהוא טועה ומטעה ובאמת מהלך אימים לא לצורך. העורף כן, העורף חייב טיפול, בזה אין ויכוח. אבל אם להתמקד עכשיו, מה המשימה הגדולה, אני שואל את שניכם, מה המשימה הגדולה של הרצי הלוי בקדנציה שלו? אתה רוצה לענות ראשון? בבקשה. שתי משימות. המשימה הגדולה היא להרים את שתיהן ביחד. ביחד, בלי שאחת תפגע בשנייה. המשימה האחת היא באמת לטפל, המשימה המיידית, האויב הקרוב, לטפל במה שנראה כתסיסה, נקרא לזה תסיסה, ביהודה ושומרון. הדבר השני זה מוכנות להתמודדות עם בנושא הגרעין האיראני. אני בכוונה אומר התמודדות בנושא הגרעין האיראני, ואם תשים לב, לא השתמשתי במילה תקיפה, מפני שיש
כמה דרכים להתמודד עם הגרעין האיראני, שתקיפה, במה שאנחנו מדברים תקיפה, היא אחד מהם. אז, אבל מה? זה דורש הכנה. דורש שהצבא יחלק את הקשב שלו כמעט באופן שווה. אחרת, נקבל את בדיוק מה שקרה לנו במלחמת לבנון השנייה. שהצבא באמת טיפל בשטחים, כולו התמקד בטיפול בשטחים במשך שנים, ואז כשבאה המלחמה ב-2006 בלבנון, אז התנהגנו כאילו אנחנו עדיין במבצע מעצרים בשטחים. אבל אני רוצה, מותר לי להגיד עוד משהו בעניין יהודה ושומרון? תראה, אנחנו מדברים על ג'נין ואנחנו מדברים על הציסה בשטחים. זה שני דברים שונים. ג'נין היא בעיה מקומית. היא בעיה שקיימת שאתה צריך לטפל בה בנפרד. כי באמת חוסר המשילות גם בג'נין, גם בממפי ג'נין וגם בכפרים שסביבה, זה בעיה אחת. התסיסה בשומרון שאנחנו ראינו בבקעה, זה בעיה שנייה, והייתי אומר שככה, הטיפול בבעיה של ג'נין ובנותיה צריך להיות התקפי, הטיפול ביהודה ושומרון, פה אני עומד להפתיע אותך, צריך להיות להוריד את הרגל מהגז במעצרים. שהשבק לא יצא למעצרים כל, יוציא את צהל למעצרים כל לילה, גם אם אין ממש צורך, שהלכו רק על מעצרים איכותיים, כי ההתחככות הזאת, החיכוך הזה, יוצר את התסיסה של צעירים לא מאורגנים. אוקיי, אילן, אני מחזיר אותך, כן, גם תתייחס לנקודה של רון, אבל גם באמת למשימה הגדולה של הרמטכ"ל. משימה נוספת מאוד מאוד מאתגרת של הרמטכ"ל הנכנס, כמו של הנוכחי, היא לא מהעולם המבצעי אופרטיבי, הייתי קורא לזה מהעולם הערכי, תחת הכותרת של צה"ל צבא העם עם סימן שאלה. כיום אחוז המתגייסים למילואים, 2%, אחוז, מספרים באמת פתלים ב-60, המתגייסים לשירות חובה, נדמה לי זה 1 מ-2, מספרים גם מאוד מאוד מטרידים, שהעתיד לא צופן בחובו דברים אופטימיים. אתה אומר מה שנקרא להחזיר את העם לצבא. וזה אחד האתגרים הכי גדולים של הצהל, בכלל של מדינת ישראל, דבר נוסף, לנתק את הצבא מהפוליטיקה. הפוליטיקאים יותר מדי משתמשים בצבא, במערכת הביטחון לצרכים פוליטיים, מה שעושה מאוד לא טוב לצבא. אנחנו שומעים כל מיני התבטאויות כאלה ואחרות, וזה אתגר מאוד מאוד לא פשוט, יותר מורכב מהאתגר האופרטיבי לטעמי. אוקיי, אלוף שעבר בריק, מילה על הרמטכ"ל הבא, הכרתם, אתם מכירים, שירתם אפילו במקביל בכמה תפקידים? תרשה לי עוד משפט תגובה למה שרון בן ישי אמר. אני לא פרשן צבאי. אני לפני שנה וחצי הקמתי פורום של 5 צוותי מומחים בתחום היבשה, תפיסת הביטחון, העורף, נושא המטוסים והיכולת שלהם לטוס במלחמה הבאה, הנושא של תרבות ארגונית קלוקלת, הצגנו את זה לראש הממשלה, למועצה לביטחון לאומי, הצגנו את זה לוועדת חוץ וביטחון, וישבתי עם הרמטכ"ל 5 שעות לפני 4 חודשים, כשאנחנו ממליצים המלצות והוא קיבל את כולם. אז אני ממליץ לפרשנים הצבאיים, לפני שהם נותנים פרשנויות מה הם יכולים ומה לא, כשהם לא מכירים את המציאות האמיתית בשטח, יצא דוח של 80 עמודים שמדבר על בעיות מרכזיות שהרמטכ"ל קיבל אותם, ואמר אני מקבל את כל ההמלצות שלכם, אז אני מציע לך, רון בן ישי, להיפגש איתי, ותלמד לעומק מה באמת קורה היום בצבא. אני לא פרשן, אני שם בפנים כל הזמן, עם האלופים, עם תתי אלופים. אני קורא את כל הביקורות המאוד קשות של מבקר הצבא, מבקר משרד הביטחון, מה שקורה היום בצבא, לא אתמול, היום. ואני רוצה להגיד לך שאתה לא בקיא במצב, באופן מוחלט. אז לפני שאתה מפרש, כמו רבים אחרים, ונוצר לציבור זה הרגשה שהכל בסדר כמעט, בוא תיפגש איתי ותלמד מה שהרמטכ"ל למד, והבין שאני צודק, נקודה. זה מה שאני מציע לך. אני מציע גם שלא נתחיל בדיקוח, בוא ניפגש, ואחרי שתפגש איתי, אני רוצה שתדבר, אחרי שתבין את הדברים בצורה מלאה. מה שאתה עושה היום, אתה עושה פרשנויות, אתה לא מכיר את העומק של הדברים, וזה אחד הבעיות המרכזיות שלנו. מה שעושים היום בתקשורת, טוב, תן לי, אלוף בריק, עם כל הכבוד, תן לי גם לסנגר על רון בן ישי, אחד הפרשנים, סליחה, צר לי, אחד הפרשנים המעמיקים, שיצא לי להכיר ולקרוא, אז להגיד על... להגיד על רון בן ישי שהוא לא מכיר את הדברים או לא מכיר את מצב הצבא, תשמע, אני מציע קצת צניעות. הוא לא מכיר כי הוא מקבל מה שאומרים לו, הוא לא יודע בפנים, הוא לא רואה את הביקורות הסודיות, הוא לא עשה בדיקה של 6 צוותים של מומחים
שנה שלמה עם 80 עמודים שהוצגו לכולם, כולם קיבלו את המסקנות. בסדר גם. תודה. אוקיי, אתה רוצה לענות פה? הפרשנויות לא נותנו את התשובה. אני אענה בשני משפטים קצרים. א', אני חושב שאני מכיר לא רע, כי אני עושה סיורים לא מעט ביחידות. זאת אומרת, אין כמעט שבוע, האמת היא שהקיץ הזה, בגלל בעיות בריאות, אז לא סיירתי כל כך הרבה, אבל בדרך כלל אני מסייר לפחות פעם בשבוע ביחידה. זה דבר אחד. דבר שני, אני אשמח להיפגש עם יופי, ברית. יופי, אז הנה, תיאמנו פגישה. שיוכיח לי את ה... אני אגב נפגשתי, כבר נפגשתי איתו, גם אני ישבתי איתו 3 שעות. אז רבותיי, הנה, סגרנו קפה. רוצים להזמין אותי גם כן? אני אצטרף. לא כדאי לך. לא. כדאי לך. טוב, אלוף בריק, תודה רבה, הנה רון בלישה, אפילו לקחת את הדברים שלך ככה בחצי חיוך. לא, בסדר, הכל בסדר. זאת אומרת, זכותו לחשוב על הפרשנות שלי, מה שהוא חושב. אוקיי, טוב. אז תודה רבה לאלוף לשעבר בריק. אינה נותן ורון בן ישי, משפט סיכום אחרון שלכם לאירועים האלה ולהסלמה הנוכחית? אני חושב שנשקפת לאלוף הרצי הלוי, כשהוא יהפוך לרב אלוף, סכנה גדולה מדבר אחד. כמות השבחים שמרעיפים עליו, כל הצדדים, אני הייתי מודע. כגודל הציפייה. אם זה היה קורה לי, למשל, אני שמעתי את בריק, נרגעתי. זאת אומרת, אני הבנתי, אבל הרצי, באמת כמות השבחים, ועכשיו אני מדבר ברצינות, זה גם מעלה ציפיות בצורה שכל כישלון קטן יהפוך, הרי אנחנו מכירים את עמנו. כן, כגודל הציפייה, אתה יודע. כן. אוקיי. אילן? תראה, אנחנו בדרך כלל, וטוב שכך, פותחים משדרים מיוחדים, שידורים על פיגוע שלצערנו מוצלח מבחינת ארגוני הטרור. אבל אני תמיד בוחן במבחן הכוונה. במבחן הכוונה מתחילת השנה, מאות רבות של פיגועים שסוכלו, שהמטרה הייתה לפגוע בנו, להרוג, לרצוח. ואני מקווה מאוד שזה ימשיך ככה, שרוב הסיכולים יהיו נסתרים מהעין, נסתרים מהאוזן, ולא נפתח משדרים מיוחדים בעקבות פיגועים מוצלחים. אוקיי, אינן, רון, תודה רבה. Thank you.